תפקידו. אין בעולם כולו צבא מוסרי כמו הצבא שלנו. אין בעולם כולו חיילים מוסריים כמו החיילים שלנו. לפעמים הם נקלעים למצבים קשים מאוד, והם צריכים לעמוד בבחינה מוסרית, משפטית, והם צריכים עזרה, הם צריכים עידוד. תפנו לחוננו, והקדוש ברוך הוא יחון אתכם ויעזור לכם ויסגיע לכם, וישלח לכם את העזרה משמיים ועזרה מבני אדם.